אופק שם מוציאה לאור ספר ביקורים בגיל, תקשיבו טוב, 13. כל כך מאוחר, ככה התחיל בגיל 5. למה היא חיכתה כל כך הרבה שנים? ורעות שמה, אימא של אופק, מוכרת אצלנו כרעות, היא כוכבת הילדים. היי, בוקר טוב, מה נשמע? בוקר טוב. איזה כיף להיות פה, קודם כל נכון כיף? עדן משרה את אווירת ההר. עם הפקקים היה... עם הפקקים, נכון? כאלה שמאוד מקטרים על הפקקים. נדיר, היה נדיר. הספקתי להוציא ספר בדרך לפה. לא, זה לקח קצת יותר. להם לא היה שום פקק. ברור. אבל לא סתם ספר, 400 עמודים של ספר. וואו. איך זה התחיל? האמת שכבר כאילו מגיל קטן, מכיתה ב' בערך, הייתי מאוד אוהבת לכתוב. אבל לא קראתי, כי זה לא משך אותי ולא עניין אותי. ואחרי הרבה שכנועים שאני אתחיל לקרוא וזה, התחלתי לקרוא, ואז גם הכתיבה השתפרה, ונהיו לי פחות שגיאות כתיב. זה נורא התפתח כתחביב, אני מאוד אוהבת את זה. זה בעיקר. זה תחביב, זה לא תחביב, 400 עמודים.